אוקיי, מטרה טיפה להתעסק בדנגי ויירוס. דנגי ויירוס עובר דרך מוסקיטו, יתושים, והוא נקרא פלאבי ויירוס. בדרך כלל יש לנו איזו מחלה שהיא לא ממש ספציפית מבחינתי. אתם יכולים לראות פה את התסמינים של החום גבוה, כאבי שרירים, כאבי גב. אחד הדברים האופייניים לזה כאבי ראש, אבל כאבי ראש מאחורי העיניים, אבל זה גם לא ספציפי, זה בהרבה מאוד מקרים. אתם יכולים לראות את הכאבי שרירים, כאבי פרקים, ושימו לב למפדומפתיה שהיא יכולה להעיד על סיכוי למחלה, בוא נגיד זה אחרת, מחלה קלה בדרך כלל לא מגיעה עם לימפדנופתיה. Followed by a rash that appear with recurrent fever after a febrile period. הרש הזאת, תסתכלו רגע. And palpebral conjunctive and transient or pink macula rash may occur. A blanched macula with retinopathy, extremities and face. רעש, תזכרו שזה אחד הדברים שיכולים לעזור למצוא את המחלות המוזרות האלה, את המחלות השונות, והפריחות האלה יכולות לעזור להבדיל מזה. כי תזכרו שתראו לכם בן אדם שמגיע לכם את התסמינים האלה, חום גבוה, כאבי שרירים, כאבי גרון, שיעול, לכו תדעו עכשיו אם יש לו ברונכיטיס, דלקת ריאות או דלקת גרון, אולי יש לו בכלל סטרפ. כן, גם אם אתם לא רואים תפליטים, זה לא שואל סטרפ, זה עוד לכם שכואב לו הגרון ויש לו חום גבוה וכאבי ראש, ואתם תראו קשרי לימפה, טריור, אם הסנטרוסקור שלו יהיה, יכול להיות שהוא יהיה בלי שיעול, אלא סנטרוסקור גבוה. אז הפריחה הזאת, אומנם, אומנם היא בעיקר מופיעה עם החום החוזר, אבל עדיין הפריחה הזאת, למרות שאפשר להתבלבל איתה עם מי שקיבל אנטיביוטיקה, לאיזה דרג אירפשן, נורא בעיה, לא קל, ממש לא קל, צריך לחשוב על זה כשיש אנדמיקה. אתם יכולים לראות פה את הכאבי גרון, אפילו רינוריה, נזלת, קל לחשוב על זה כברונכיטיס או איזה וירוס רספירטורי, אפר רספירטורי, לא קל. יש סיבוך לדנגי, נקרא המורג'יק פיבר, שהם יכולים לדמם ולהיכנס לשוק. יש לי כל מיני טסטים מיוחדים להמורג'יק פיבר הזה. כן. אז הבחנה על ידי סרולוגיות וטיפול על ידי supportive care, ואם הוא מגיע להמורג'יק פיבר, אז הוא יצטרך intensive care unit, וצריך לשים לב לנפח של הדם שלו. פה מספרים על איפה זה שכיח, באזורים מסוימים של ארצות הברית, מספרים על הסינגל סטרנד RNA וירוס, ממשפחת הפלאבי וירוס, הדנגי וירוס הוא לא וירוס אחד. אחרי שנדבקים בדנגי וירוס יכולים לפתח לאותו סוג של דנגי וירוס חסינות, אבל יש סוגים שונים של דנגי וירוס, טייפס שונים, ואחרי שפיתחנו חסינות לאחד הטייפים, החסינות לשאר הטייפים נשארת איזה 2 עד 12 חודשים, ואחרי זה אפשר להידבק בסוג אחר. לא רק להידבק, אלא גם כשיש נוגדנים לסוג אחד והם לא ממש יעילים, לפעמים יכולים אפילו להחמיר את סוג אחר. שימו לב שדנגי יכול לעבור בהיריון לעובר, ובדרך כלל הסיבוך המשמעותי של דנגי, אותו המורג'יק פיבר, קורה בדרך כלל בילדים בערך מתחת לגיל 10. עכשיו, אחרי שנדבקנו בדנגי וירוס, יש אינקובציה של איזה 3-15 ימים, אז מתחיל כל הדבר הלא ספציפי הזה של חום, צמרמורות, כאבי ראש, רטרו אורביטל פיין, שמחמיר עם תזוזה של העיניים, כאבי גב, חולשה, אתם רואים דברים לא ספציפיים, חום גבוה, והרעש הזאת לפעמים, פריחה הזאת לפעמים יכולה מאוד לעזור, אם לא לקחנו, אם לא בטעות נתבלבל בזה עם אנטיביוטיקה שנתנו משהו כזה. גסטרואינטסטינל סינדרום, זה יכול, וכמובן הסיבוך ההמורג'יק סימפטומס, נוירולוגי, סימנים נוירולוגיים לא שכיחים. עכשיו זה יכול לעבור לבד. תוך פחות מ-72 שעות, מקרים קלים עוברים לבד, בדרך כלל אין להם לימפדנופתיות ודברים כאלה. אבל more severe יכול להיות antibody mediated, מה שדיברנו על זה שסוג אחד עם נוגדנים לסוג אחד והידבקות בסוג אחר יכול להביא לזה שיהיה החמרה של המצב, לפעמים. הבחנה. סרולוגיות, סרולוגיות שלפעמים יש שינוי תוך כדי ההחלמה ואז זה ממש עוזר בהבחנה. צריך לחשוב על הבחנה מבדלת עם החברה האלה. מלאריה, זיקה, צ'יקונגוניה ולפטוספירוזיס.
אתם יכולים לראות את ה-PCRים ואת כל הנוגדלים אלייזה שעושים כדי לאבחן את הדנגי. לא עושים בדרך כלל תרביות. אתם יכולים לראות שהטיפול הוא סופורטיב קר, סימפטומטיקה, אספירין בילדים תזכרו לא מתאים, זה יכול לעשות רי סינדרום, עדיף להמעיט. NSAID יכולים להיות בעיה, תזכרו ש-NSAID מעלה סיכוי לדימום ויש סיבוך של דנגי, המוראג'יק פיבר, והם גם מדיימים שם, אז יותר קל עם אצטמינופן. שימו לב שוב, רוב הטיפול פה מסתכם במילה סימפטומטיק, או במילה אקמול. כמובן שאם יש לו המוראג'יק פיבר, והוא עכשיו מדמם, או עם בלאד לוס, או יש לו בעיה בווליום, צריך לטפל בזה. אבל בעיקר הטיפול הוא סימפטומטי. אין איזה נוגדנים שנותנים. ובעיקר תחשבו על זה באזורים אנדמיים. טוב, זה היה כמה מילים על דנגי. ברקבון פיבר, זה נקרא ברקבון כי זה כואב בעצמות, ודנטי פיבר. לא דיברנו על ממש לגמרי על הסיבוך שזה המוראג'יק פיבר, שזה יכול להיות סיבוך דנגי המוראג'יק פיבר או דנגי שוק סינדרום, אבל בסדר. זה הכמה מילים על דנגי וירוס, ממרק מניו על פרופשנל אינטישן, תוכלו את זה באינטרנט חינם, תודה רבה לכם וזה הכל.